ביקורת לקוח סמוי, סוכנות הביטוח של כל מוביל, ציון 5/10. וזאת למה? הסוכן שעשה לי את הביטוח, הציון שלו היה 10. אבל חברת הביטוח, הסוכנות של הביטוח, 5. וזאת למה? היות ועכשיו אני נמצא במוסך, ובמוסך הזה מטפלים בלתקן את הדלת באוטו שלי, והם מערימים המון קשיים. קודם כל רישום תפסים שזה בסדר גמור, אחר כך את כל העתיקים של כל המסמכים שהם רצו שלחו מהמוסך סרוקים, והם טענו שקיבלו רק אחד, שקר וכזב. אחר כך אמרו קיבלנו הכל, רק חסר רישיון רכב. ואחר כך הם אמרו אנחנו רוצים המחאה, צילום המחאה. אמרתי אין לי המחאות, אני אתן לכם כרטיס אשראי. אמרו לא, אז תביא לנו אישור ניהול חשבון. אז רבותיי, אני לא מבטח יותר בסוכנות הביטוח של כל מוביל. שיתביישו להם, אין זבל יותר מהם, זהו. עשו כמוני, יש לי סוכנים אחרים שיעשו את העבודה לא פחות טוב. כל טוב, יום נפלא, בלי בעיות.